반갑습니다. 뚜벅뚜벅 뚜벅이 태산북도입니다. 이번 뚜벅이는 기차에 몸을 실고 구미로 향해 가고 있습니다. 오늘따라 아침 일찍부터 비가 내리고 있습니다. 비가 내리면 비를 맞으면서 걸어보도록 하겠습니다. 이것 또한 지나면 추억이라 생각합니다. 즐거운 시간 되시길 바라며 구독과 좋아요는 저에게 아주 큰 힘이 됩니다. 꼭꼭꼭 눌러주시길 부탁드립니다. הציל עולם, האביר שלי עייף עכשיו, אני שומעת את גלי הים מבין עיניי, אני רואה חופש עיניים, אני ניתזת מתוך גליי המתנפצים למזל. שלי ישן עכשיו, הוא ממלמל את שמי מתוך חלומותיי, אולי חולם על מלחמות, אולי חולם על תחנות של רוח מתנפצות עכשיו. הקרבות שיש לו לעבור לשם, אני ניתזת מתוך גליי המתנפצים למזל. אולי חולם על מלחמות, אולי חולם על תחנות של רוח מתנפצות עכשיו, אולי חולם על נסיכות, הקרבות שיש לו לעבור לשם. האביר שלי 즐거운 시간 되셨나요? 이번 구미 걷기는 비가 내려 더욱 즐거운 시간이었습니다. 시간 되시면 천천히 걸어보세요. 힐링이 될 거라 생각합니다. 구독과 좋아요는 저에게 아주 큰 힘이 됩니다. 꼭꼭꼭 눌러주시길 부탁드립니다. 시청해주셔서 고맙습니다. 뚜벅뚜벅뚜벅이 태산북도였습니다. 감사합니다.